אני התבקשתי, דיבר איתי הרב ברדוגו, הרב של השכונה שלנו. בן אדם שעושה, ואיך אומרים, איך אומר הרבי, תמשיך עוד. כמו שאמר עכשיו, לא 100% שאתה עושה, תן עוד איזה 900%, וככה נגיע ליעד. אני קוראים לי איתמר, אני גר באופקים, אני משרת במשטרת ישראל 20 שנה. בתפקידיי הייתי גם כן לוחם במשמר הגבול, הייתי סוכן סמוי, הייתי במודיעין, בבילוש, בסיור. היום אני בתפקיד יומנאי. בכניסה לתחנה נכנסתי לתפקיד הזה בלי שבתות, בלי חגים. אז ברוך השם, אני מאוד מאוד מעריך את התפקיד שלי במשטרה. ואני הגעתי לפה לשתף מכמה מטרות. מטרה ראשונה זה פרסום הנס. דוד המלך גם כן אומר בתהילים שבאדם שנעשה לו נס ויפרסם את הנס הזה ויודע על הנס הזה, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליו עוד ניסים. וזו המטרה שלי גם כן. שפעם הבא במקום שתי מחבלים שאני ארוג, אני ארוג 5. אז שישפיע עליי עוד ניסים. ומטרה נוספת זה לתת גם כן כבוד לחבר'ה שנפלו, הרוגי מלכות, שיצאו במסירות נפש ולא חזרו לבית באותו יום. איבדתי הרבה חברים שם, גם במשטרה, גם שכנים, גם בן אדם שלפני רגע היה לצידי ונלחם, ואז אחר כך אתה מגיע לרחוב למטה ואתה רואה אותו מוטל, או שאתה רואה אבא שיושב בשתי הילדים שלו הרוגים לידו, והוא באדם מבוגר בן 80, הילדים שלו בני 40, אבל עדיין זה אבא שרואה את שתי הילדים שלו, זה מראות מאוד קשים. וזה המטרה השנייה שלי, זה לתת כבוד לאנשים האלה. והמטרה השלישית שלי, שאני רואה ביום הזה, בשביל לאוקטובר, אני רואה בזה יום, יום היסטורי, שהנכדים שלכם והילדים שלכם ישמעו עליו, ידברו עליו, וזה משהו שלא ישכח. ואתם יכולים להיות ולומר לנכדים שלכם ולילדים שלכם ששמעתם את איתמר שהיה שם כלי ראשון וראה את זה במו עיניו וחש את זה במו ידיו, ולא ראיתם את זה באיזה כתבה, באיזה עיתון, באיזה משהו, דיברתם איתי וראיתם את זה. הרבה אנשים גם קוראים לשבת הזאת בתקשורת, השבת השחורה, השבת השחורה. אני נגד הדבר הזה. שבת לא יכולה להיות שחורה, שבת מלכה. אם אנחנו נסתכל על זה בחישוב פשוט, חישוב פשוט, היו אלפי ניסים מאשר הטרגדיות. במסיבת הנובה היו שם מעל 3,000 איש. שם נרצחו 364 אנשים. זה 364 טרגדיות. אבל כמה ניצלו שם? מעל 2,700 איש, ניסים גלויים. ניסים גלויים, כל אחד שם יספר לך נס גלוי. באופקים נרצחו בזמן המתקפה 38 אזרחים, אנשים, בזמן המתקפה. סך הכל 53 תושבים, אבל זה גם כן מחוץ לעיר. אבל בזמן המתקפה 38. אני שמעתי אישית מעל מאות, אני אומר לכם מאות, זה מעל 200 אנשים שסיפרו לי על ניסים שעברו באותו יום. ואז אתה מסתכל על זה, אתה צריך להסתכל על הטיפה שיש במים, על הכוס, וככה אנחנו צריכים להסתכל. תמיד, תמיד, תמיד להסתכל על החצי כוס המלאה, על הרבע כוס המלאה, לפחות יש לי משהו. וככה, כמו שהרבי אומר, עשו כל אשר ביכולתכם, בכוח. יש לך קצת, תעשה עם הקצת הזה ואתה תראה פלאים. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. הסיפור שלי התחיל בשבת, מתרגל ללכת בכנסת, קמתי ב-6 בבוקר, מתרגל ללכת, מכין את הבגדים לילדים, שמחת תורה, זה יום חג, חוגגים עם התורה. בסביבות 6:45 אני מתחיל לשמוע אזעקות באופקים, עכשיו זה אזעקה, ואז התחילה אזעקה כפולה, זה אומר שיש איזה מתח לאופקים. אני בראש שלי אומר, בטח איזה חיסלנו איזה מישהו בכיר שם ומגיבים. אני לוקח את הילדים בממד, יושב איתם בממד, ותוך כדי שאני בממד אני פתאום שומע טו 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 טו,
יריות מחוץ לבית. השם ישמור. לרגע שנייה אני חושב אולי זה משהו פלילי, אולי זה משהו עבריינים, משהו כזה. אני רץ לחצר ואני שומע עוד ירי, ממש מהשכונה מתחתנו. שומע את הצרור עוד ירי. אני כבר מבין שזה לא משהו פלילי, שזה משהו פחה, פעילות חבלנית. רצתי לבית, תופס את האקדח ורץ איתו בחוץ. לא לקחתי איתי לא פלאפון, לא כובע זיהוי, רק את האקדח, 15 כדורים בפנים ורץ. רץ לעבר מקור הירי. אני רץ על רחוב העצמאות, בדרך אני מגיע לכיכר, אני מסתכל מצד שמאל, אני רואה 50 מטר את שכן שלי, רוני אבו ארון, הוא גם שוטר, יצא גם כן כמוני. אני צועק לו, רוני, אני נכנס לכניסה הבאה. כניסה הבאה זה עוד איזה משהו כמו 50 מטר, יש איזה כניסה מעבר רגלי לכיוון רחוב הגורן, אז אני צועק לו, רוני, אני נכנס לכניסה הבאה, הוא לא צועק לי, אבל הוא מרים לי את היד בלייק, ואני ממשיך לרוץ. רוני בזמן הזה ירד על רחוב התמר, מצד שמאל שלו, הוא רואה את הבית של משפחת ביליה, גיא פותח את החלון, רואה אותו עם כובע משטרה, צועק לו, מה יש, מה יש? אומר לו, כנס לבית, סגור את החלונות, סגור את הדלתות. הוא מהר סוגר את החלון, ועדיין מציץ לכיוון רוני. רוני ממשיך למטה לרחוב, רואה עולים מולו שלושה מחבלים. רוני מוריד את הכובע, צועק להם, משטרה, משטרה. הוא חשב שהם חיילים. הם לא לובשו מדי צהל, אבל הם לבשו בגדים ממש ממש דומים. כאילו זה כמו ג'ינס בצבע חקי. ואפוד, ונשק ארוך. מי ידמיין בחלומות הכי פרועים שלו עכשיו, שיש פה מחבלים באופקים, עם אפודים, עם זה, לא, לא הגיוני, זה חיילים. וזה מה שרוני חשב. רוני מנופף להם, משטרה, משטרה, יורים עליו, הורגים אותו במקום. גיא מסתכל על זה מהחלון, פותח את החלון, צועק להם, מה יש לכם? זה כוחותינו, זה שוטר, מה אתם עושים? הוא גם חושב שהם חיילים. מחבלים מסתכלים לכיוונו, הולכים לכיוון הבית של גיא, גיא קולט כבר דיבור בערבית, קלט שזה כבר מחבלים, סגר את החלון, רץ למטה, סגר את הדלת, המחבלים נכנסים אליו לתוך הבית, מנסים לפתוח, לא מצליחים, שוברים את החלון, זורקים שתי רימונים בפנים, הבית, הקומה התחתונה מתחילה להישרף, בקומה העליונה, אח שלו, אריאל, זיכרונו לברכה, לוקח את גיא, את אשתו, את הילדים, את הנכדים, את אמא שלו, מוציא את כולם מהחלון האחורי, ואומר להם, לכו לגג ליד, מוציא אותם, מוציא אותם, מוציא אותם. לבינתיים, בזמן הזה, המחבלים כבר נכנסו לתוך הבית, עלו לקומה השנייה, איכשהו ממש האחרון, יש סרטון כזה שהיה רץ באותו זמן, איכשהו האחרון ממש העביר את הרגל שלו מבעד לחלון, המחבל נכנס כבר לכיוון החדר והרג אותו בחלון, לעיני אמא שלו, לעיני אשתו, לעיני הילדים שלו. והילדים נשארו שם, בתוך, על הגג שם, מוחבאים שם איפה עדות שמש. נחזור אליי, אני נכנס, אני כל זה כמובן, אני לא יודע, זה מה שסיפר לי זה גיא, גיא ביליה סיפר לי את זה. אח של אריאל, זיכרונו לברכה, אני נכנס לרחוב הגורן, אני שומע את הירי מכיוון הבלוקים. צריך להבין, הבתים שם הם בתי עץ. זאת אומרת, כשאתה שומע אזעקות, אתה רץ למיגונית שמחוץ לבית. ואם אתה גר בבניינים של השלוש קומות, אתה שומע אזעקות, אתה או שאתה רץ למטה, למקלט, או שאתה רץ לחדר מדרגות. וכל מי שברחוב הגורן רץ למיגוניות, נרצח. כל מי שרץ לחדרי מדרגות, המחבלים עלו לשם ורצחו אותם. רק באזור הקטן הזה, איפה שאני נכנסתי, 22 הרוגים, נרצחים. כשאני נכנס לשם, אני שומע את הירי מכיוון הבלוקים. זה היה הזמן שלהם, כביכול הגורם ההפתעה שלהם, עד שאנשים בחירוף נפש יצאו להילחם נגדם. מגיע לשם, אני נעמד מאחור הרכב, אני מזהה פתאום שתי אזרחים רצים, נערה אחת צורחת, ואבא שלה עם שיער לבן ככה רץ כזה צולע, הוא אחרי 4 כדורים שהוא קיבל ברגל. אני קולל לסיטואציה, אני אומר, אוקיי, ממה הם בורחים? אני משפר טיפה ימינה לראות ממה הם בורחים, ופה אני מבין שאני חסר עונים. אני רואה מולי 3 מחבלים עם אפודים, טילאו על הגב, נשקים קלאץ' על ביד, יורים לכיוונם. אני אומר, השם ישמור. זה פה, זה אצלי, בבית, זה לא יכול להיות. אני, את האנשים האלה, אני רואה אותם רק בטלוויזיה, בחדשות, פה באופקים. אני, בלי להסס, אני עם האקדח מכוון לכיוונה, מרחק של 30 מטר. מי שמכיר באקדח, זה טווח לא יעיל באקדח. אקדח זה 15 מטר, אני רואה אותם 30-35 מטר. אני יורה לכיוונם 2 כדורים, רק שנשמעו ירי, שיפסיקו לראות על האזרחים. יורה לכיוונם בפוקס. מה זה פוק, זה חסדי השם, פגעתי לאחד מהם ברגל, השתיים האחרים מסתובבים לכיווני, מתחילים לראות צרורות ירי, אני חשוף, אני רץ על הרחוב,
ונכנס פנימה לתוך רחוב התמר, לתוך רחוב הגורן האמצעי. רחוב הגורן הוא כמו צורת שין. אז אני עכשיו בחלק האמצעי, נכנס לכל החלק האמצעי, וכל הדרך שאני רץ, אני רואה את הכדורים לידי, והשן של הכדורים, ועפים עליי עלים, וכלום. כמו, יש את הסרט מטריקס, שהוא רואה את הכדורים עפים ככה ליד, לידו, ולא פוגעים בו. זה מה שקרה לי, הכדורים חלפו לידי, ברמה שאם הייתי 10 סנטים ימינה, הייתי נפגע. 10 סנטים שמאלה, נפגע. מתרומם טיפה, נפגע. כל זווית אפשרית הייתי נפגע. וזה שתי קנים, וזה ירי אוטומט. זה נדיר מאוד שלא פוגעים באדם שרץ, זה קל. אני יודע מה זה M16, אני יודע מה זה לראות באוטומט, זה קל. כל זה נכנס לתוך הרחוב, לרחוב הפנימי, שם הפסיק הירי לכיווני מהאזור הזה, ואני רואה את הרב שחר בוצחק, הוא נבחר לפני כמה ימים להדליק גם כמסועה. הרב שחר בוצחק, אני רואה אותו פצוע על הרצפה, אני רץ אליו, אומר לו, הרב שחר הוא הרב של הגרעין התורני, של החבר'ה בני עקיבא, ואני רץ אליו, אומר לו, הרב, מה איתך? אומר, קיבלתי כדור ברגל, אבל נראה לי יש מחבל במיגונית מקדימה. מחבל, מיגונית, 4 מטר מקדימה. אני רץ למיגונית, פותח פינה שם, מזהה שם אישה מבוגרת, אני אומר לה, מי איתך פה? היא אומרת לי, בעלי פצוע. אני נכנס פנים, אני רואה את בעלה על הרצפה, עוזר לו לקום, אני רואה את היד שלו קרועה, הוא קיבל כדור ביד, וכדור שקלט זה כדור אכזרי. אני קורא לו את החולצה, מתחיל לעשות כמו איזה טלאי ועושה לו חוסם עורקים, קושר לו אותו על היד, אומר לו, איפה אתה גר? אומר לי, מאחורי המיגונית. תופס אותו, מוציא אותו אחורה, ושם אותו בבית שלו, וחוזר לרב. אני אומר לרב, בוא נערים אותך, אני נלך מפה. הוא אומר לי, אני לא מצליח להכניס את הרגליים. איך שאני קורא לידו ובא להסתכל על הפציעה שלו, אני שומע פתאום ירי, אני מרים את הראש, אני רואה מחבל שנכנס לרחוב, מרחק של 22 מטר ממני, והמחבל מבצע על הירי באוטומט. הרבה שאלו אותי איך עשיתי את זה, אבל קפצתי על הרב, כמו גוננתי עליו ככה בגופי, ואני עוצם את העיניים, ואני שומע את הכדורים, זה ארוך, זה 7 שניות שהם נצח, ואני חשוף, אין שום דבר שמגן, אין שום דבר רכב, כלום, כלום, חשוף, אוויר. והמחבל יורה באוטומט 7 שניות, זה מחסנית שלמה כמעט, זה מחסנית שלמה, זה לא כמעט, זה מחסנית שלמה. ואני עוצם את העיניים, אחרי 3 שניות אני פותח את העיניים לראות, כאילו הוא יורה עליי בכלל. איך שאני פותח את העיניים אני רואה את הנתזים לידי. יום אחרי זה הגעתי למקום, אני רואה שם את הכתם דם של הרב, ואני אומר, אוקיי, פה נכון, פה קפצתי עליו. ירו עליי משם, אני הולך, אני רואה את התרמילים, אני רואה את המרחק, אני הולך לשם, אני מסתכל, אני רואה על אקרשטיין, עד היום רואים את זה, את כל הנתזים, טה-טה-טה-טה, האבני שפה שבורים, מצד שמאל שלי, האבני שפה שבורים, הפילר של החשמל לידי שבור, הכל מסביב מחורר, והנקודה איפה הכתם דם, הכל היה נקי, כלום. אתה באותו רגע, אתה לא קולט מה אתה עובר. אחר כך אתה פתאום מעכל עוד נס ועוד נס ועוד נס, ואז אתה מבין את הגדולה של הדבר הזה. אני חוזר לעצום את העיניים, נגמר הירי, אני רץ לעבר המיגונית, לוקח 2 נשימות, פותח פינה שם, מנסה לי לראות אם אני מזהה את המחבל, לא ראיתי אותו. כנראה הוא חשב שאני מת, נפלתי על הרב, הוא חשב שאני מת, והמשיך הלאה. ואני צועק לבן אדם שם, שתפתח את הדלת, תפתח את השער, הוא פותח את השער, אני מכניס את הרב, גורר אותו, מכניס אותו לתוך הבית, תוך הפציעה שלו, לוקח מגבת, קושר לו על החור, כניסה, חור יציאה, ואני אומר לבעל בית, בוא תפתח את השער, אני יוצא. לאן, אני יוצא, יש עוד אנשים בחוץ. ואני רץ בחוץ, חוזר לאותו מקום שהריתי את 2 הכדורים בהתחלה. אני מגיע לשם, אני רואה 2 חבר'ה עם כובעי משטרה, אומרים לי, נכנס מחבל לתוך הבית פה. לא יודע איך עשיתי זה, יש גם מצלמות אבטחה שם, רואים ממש את הסרטונים של הכל. נכנס לתוך הבית, אני סורק את הבית עד הסוף, כשאני מגיע לחלק האחורי, לגינה האחורית של הבית, מחבל עומד 12 מטר לידי, קולט אותי, מרים את הנשק שלו, יורד צרור, אני קופץ אחורה, כדורים, אני מרגיש את האוויר שלהם ליד הפנים, הם פוגעים בחומה לידי, ואני רץ בחזרה לכיוון הכביש, לכיוון לצאת מהבית, ואני בראש שלי עכשיו מחבל רודף אחריי. ואני רץ לשם, מחכה לו, והוא לא מגיע, והוא לא מגיע, ואני אומר להם, תיזהרו, תראו מפה, יש מחבל מאחורה. בזמן הזה אני לא יודע שיש מחבל נוסף בבית ליד, מאחורי החומה, הוא שומע אותי מדבר בעברית, לוקח רימון רסס, זורק אותו מעבר לחומה. 2 החבר'ה שאיתי, הם קצת רחוקים ממני, פתאום אני רואה אותם רצים. אני עומד ככה חשוף על הכביש, אני אומר, מה, לאיפה הם רצים?
בום! פיצוץ של הרימון. הרימון מתפוצץ לידי 6 מטר. תבינו, רימון רסס, דווח ההרג שלו זה 8 מטר רדיוס. דווח פציעה זה 15 מטר, ועוד פעם, יכול להיות גם כן 20 מטר, יכנס לך איזה רסיס למקום שהוא רגיש, אתה יכול גם כן למות. אבל זה, זה מה שקורה. הרכבים לידי מרוססים מהרסס, אני מקבל את הפיצוץ 6 מטר מלידי, אני עושה ככה, אני מרגיש כמו פגיעה בכתף, באזור הזה, אני רץ איזה 8 מטר נעמד, ואז אני מסתכל על עצמי, אני רואה שכלום, אין לי שום פציעה. זה אבנים, מאספלט, בכביש. נזרק עליי כמו סומסום של אבנים, תזרוק על עצמך, זה מה שהרגשתי. אני אוקיי, אני לא מבין, אני מבין כבר שנזרק הרימון מעבר לחומה, אני חוצה את הכביש, חוצה, הולך על, על החומה של השכן, מגיע לחומה של הבית הזה, אני מציץ פנימה, מטפס על הפיר של החשמל, מציץ פנימה, ואז אני קולט המחבל מעבר השני של החומה, מחכה למי שייכנס. הוא עם הנשק שלו ככה מחכה למי שייכנס. אני עכשיו מעליו, מכוון לכיוונו ומחסל את המחבל, קופץ לצד השני של החומה, לוקח את הנשק של המחבל, את הקלאץ', איך שאני לוקח את הקלאץ', אני שם אותו עליי, אני מקבל כמו איזה צמרמורת של פחד. תחשבו, אני בגדי אזרחי, אני עם חולצה לבנה, מכנס אפור, נעליים לבנות, בגדי שבת, ואני פתאום מחזיק את הקלאץ' הזה, ואני לא נראה איזה יפה כזה, אני רק יוצא משם, מישהו רואה אותי יורה בי, חושב שאני מחבל. זה מה שאני פחדתי מעצמי שאני מחבל. זרקתי את הנשק, לא השתמשתי בו, אני לוקח מהאפוד, מסתכל על האפוד של המחבל, לוקח רימון, שם אותו בכיס, פותח לו את הפאוץ', היה לו כמו פאוץ' כזה בצד, בירך, פותח אותו, רואה שם כל מיני כלי עבודה, ג'אפקות, מבריגים, כלים כאלה, ואני רואה גם כשתי מחסניות של גלוק, של האקדח שלי. לוקח את שתי המחסניות, מסתכל מלאות, מחליף מחסנית, שם את המחסנית בכיס, ויוצא. פה אני נפגש עם עוד כמה אנשים שגם כן מגיעים לשם, ואומרו לי, יש איזה בחור פצוע שם, איפה שהיה הרב. אני מגיע לשם, אני רואה בחור עם כדור בראש, נשימות אחרונות, אני פותח את פיו, נעשה לו קצת נתיב אוויר שיהיה פתוח, אחרי כמה שניות הוא נפטר לי בידיים. אני עוצם לו את העיניים, אני אומר עליו שמה ישראל, מדובר בלוחם, נאורי סעיד, חייל שיצא מהבית שלו, והגיע למקום שם ונלחם וקיבל את הכדור. אני מכסה אותו ככה עם האלו הזה, הפודה זוהרת, אני מכסה אותו, וממשיך הלאה, אמרו לי עוד איזה בחור שם נפצע, אני מגיע, אני רואה כבר את ממדי הזוועה באזור הבלוקים, אני רואה נחלים של דם שם, מלא גופות פזורות. אני עובר כל גופה, אני עושה בודק. אני מגיע לשם, אני רואה את שוטר, מיכאל ליזמי, יצא עם שורט ונעלי אביינס ואקדח ביד וכובע. זה מה שהוא יצא, השאיר אישה ותינוקת בת 10 חודשים, השאיר אותם בבית והוא לא חזר לבית. נרצח שם. אני ממשיך על הרחוב, רואה אנשים, עובר גופות, בודק דופק, רואה שאין, ואני כל פעם שאני הולך, אני אומר לך, אני הולך על הרחוב, אני הולך בפחד, אתה לא יודע מאיפה יצא לך מחבל. הולך, ממשיך, מגיע לנקודה מסוימת, צועקים לי מצד שמאל מספר אזרחים, אני צועק להם, משטרה, משטרה, אני עדיין בלי כובע של משטרה. אמרו לי, בוא מהר, בוא מהר. ואז אני מגיע אליהם, אני רואה שם שתי גופות ליד המיגונית, ואז אני רואה חייל עם מדים של צהל, אני מסתכל עליו, אני בשוק. אני רואה אותו עם כדור בראש, כדור בכתף, כדור ביד, כדור במותן, כדור בירך, כדור בירך השנייה, כדור בקרמי, הבעיה מפורק. ואני רואה אותו עם עיניים פתוחות. אומר לו, איך קוראים לך? הוא אומר לי, דניס. אני רואה אותו מדבר. אמרתי לו, הגיע לפה צבא, יש פה חיילים? כי אני רואה אותו על מדים. הוא אומר לי, לא, באתי מהבית, אני גר פה. אני לוקח נשימה כזאת של, טוב, אנחנו עדיין פה לבד. אני רואה את היד שלו מדממת, אני לוקח את החולצת מדים, קורע אותה, מכין לי כמו איזה טלאי כזה, מתחיל רק בליפוף הראשון, אפילו לא התחלתי לליפוף הראשון, עוד פעם, מחבל יוצא מבית, 18 מטר מאחוריי, יוצא מבית ומתחיל לראות לכיווני. הפעם עוד הייתי טיפה חצי גוף ככה מאחורי רכב, אבל עדיין חצי גוף חשוף. אני קופץ על דניס שוב פעם, מקבל את הירי, עוצם את העיניים, עפים עליי זכוכיות, אני מרגיש ברגליים כמו נתזים כאלה של אבנים שפוגעים בי. נגמר הירי, אני רץ מאחורי הרכב, מתנשף, רץ מאחורי המיגונית שם, מנסה להציץ, אני לא רואה את המחבל. דניס מסתכל, אומר לי, לך תילחם, תעזוב אותי, אני כבר זהו, זה הסוף. הוא השלים עם העובדה שהוא הולך למות. אני חוזר לדניס, ממשיך לו תחת עין ביד, מבקש ממני מים. אמרתי, מה זה, אולי בקשה אחרונה, אתה יודע, זה מחשבות כאלה שאתה... אני רץ לבית, לא פותחים, אני רץ לעוד בית, באדם מבוגר, בין איזה 80, מוציא לי את הכוס מים. אחר כך התברר שבאדם מבוגר הזה, זה אבא של שתי הילדים האלה שם, שתי הגופות, בן ובת, אנדרי וזויה זמבקוב. שניים שרצו למיגונית ונרצחו.
ואבא יושב שם ורואה את הגופות של הילדים שלו, זה היה מראה קשה. אני מסיים לטפל בו בדניס, טיפול ראשוני, ככה מאולתר, אני רואה פתאום חובה של איחוד הצלה, צורק לו, בוא מהר, עם תיק, הוא מגיע לשם, תוקח טיפול פה, אני שומע עוד ירי מכיוון הבית של רחל, זה בית ברחוב התמר, שומע עוד ירי שם, אני עוזב אותם ורץ לכיוון הבית שם, בדרך אני עובר איזה סמטה ואני רואה שם גופה של שוטר עם כובע זיהוי, לידו מונחת, מסתכל, אני רואה את הפנים, אני רואה זה אבי בוזגלו. אבי בוזגלו זה חבר טוב, מתחנת רעת, אני צועק, אבי! ואז החבר'ה שם שהסתכלו, שהיו לידי שם, מחבלים עליי, נשקים, מי אתה? אמרתי, משטרה. אמרו לי, שים כובע, שים משהו, יכולים לראות בך, איך אתה הולך ככה? אני מסתכל, אני מסביב, אני רואה את הכובע של אבי על הרצפה, אני מרים את הכובע, מנער אותו מאדם, ושם את הכובע על הראש. ואני נכנס שם להרחבה, ברחבה אני רואה עוד גופה של שוטר, אני הייתה מחוסה ככה באיזה שלט של בחירות, אני מסתכל שם, אני אומר, מי זה? ואז אמרו לי, זה איגל אילו, זה חבלן. אני באותו רגע נשבר נפשית. איגל זה מנטור בשבילי, בן אדם ש... כל שאלה שהייתה לי, הייתי שואל אותו, בן אדם 4 חודש לפני הפנסיה שלו, בן אדם ותיק, חבלן, שנתן הרבה כבוד למדינה. ואני רואה אותו מוטל ככה, אני מזיז את הדבר הזה, אני מנסה לבדוק דופק, אולי הוא חי, אולי הם טעו, ואני כבר רואה שיש כישיון של הגופה, זאת אומרת שכבר הוא כבר לא איתנו. ואני שם, אני פתאום רץ לכיוון הבית של רחל, עם האקדח ביד, אני רואה את החברים שלי עם האפודים, עם הנשקים, עם הקסדות, ואז אני רץ, מקבל כמו איזה אמו כזה של טירוף, רץ לשם וצורק להם, מה, יש מחבלים בבית? אמרו לי, כן, לך אחורה. צועק להם, קדימה, בוא ניכנס, ואני רץ, רוצה להיכנס לתוך הבית. תפסו אותי מהחולצה, עיפו אותי אחורה, תפסו אותו, קחו אותו אחורה, מה אתה יודע, אתה רוצה למות? ואני מתפרע להם שם, נכנסתי לאמו כזה של אטרף, של נקמה, של... זה טיפשות. תפסו אותי, הרגיעו אותי, נתנו לשתות מים, שטפו לי פנים, נרגעתי קצת, ואז אמרתי, טוב, נלך נראה מה קורה עם דניס. אני חוזר לכיוון דניס, אני רואה 4 אנשים לידו, אני רץ אליהם, אומר להם, מה איתו? לא, פינו אותו עדיין, עבר את זה 25 דקות. אמרו לי, המצב שלו כבר קריטי, אמבולנסים לא נכנסים, כאילו אין מה לעשות, אנחנו עשינו הכל, הוא כבר, הוא לא ישרוד. אני מסתכל מסביב, אני רואה רכב הונדה סיביק, עם חלונות שבורים, אבל הצמיגים שלה בסדר, צעקתי שמי האוטו הזה, אותו בחור מבוגר, מביא את המפתחות, זה המפתחות של הבן שלו, אנדרי, שנרצח שם, מביא את המפתחות של האוטו, נוסע רוורס, מעמיס את דניס למושב האחורני והחבר'ה שם, ואני נוסע איתו לסורוקה. שם אותו בבית החולים סורוקה, מגיע לשם הרופאים, מוציאים אותו, מסתכלים עליי, אומרים לי, אתה גם? בוא מהר. אני מסתכל על עצמי, אני רואה את כולי דם. אני אומר, שנייה, אני מרים את החולצה לראות אם נפצעתי, ואני לא שמתי לב. אין עליי שום פציעה, אני מוריד את המכנסיים, אני זוכר, עוד הורד את המכנסיים במיון, בכניסה למיון, מוריד את המכנסיים ככה, ואני מסתכל עליי, תסתכלו עליי, אני אומר להם ככה, תסתכלו עליי. מסתכלים עליי, כלום. לא שריטה. זה אדם לא שלי, אדם של האנשים. ואני מרים את המכנסיים, שותה איזה 2 כוסות מים, וחוזר לרכב, ואני באותו רגע, הייתה לי את הדילמה הזאת של איזה 20 שניות, מה אני עושה עכשיו? 2 אזרחים שם, הצלתי אותם. את גרשון ואת אשתו במיגונית, שמתו בבית. את הרב שחר, שמתו בתוך בית. את דניס, 6 אנשים, הצלתי. חיסלתי מחבל, וואלה, זהו, זה אחלה תפוקה, לא? מספיק. עשית את העבודה שלך. ואז אני חושב ויושב עם עצמי ואני אומר, עדיין אנשים שם חסרי אונים. עדיין המשפחה שלי בבית יושבים בממד ובוכים שם. חברים שלי עדיין נלחמים. החלטתי לקחת את האוטו עדיין ולחזור בחזרה לתופת. אני חוזר לאופקים, מחנה את הרכב ליד הבית שם, הולך, עושה סריקות בחצרות של הבתים. הרב ברדוגו, אני חייב לספר את זה. אני עובר ליד הבית של הרב ברדוגו, אני שומע שירים, הוא שר עם הילדים שלו. אני אמרתי, בטוח אין שם חבל. אני עושה סריקות, בכל בית שקט, כולם בממדים, אני שומע אותו. שר שירי שבת. הם ידעו שיש משהו, אבל לא רצו גם להשרות את לחץ לילדים, ועדיין, שמחת תורה צריך לשמוח, והוא עשה את זה בכל מקרה. אחר כך שאלתי אותו איך עשית, הוא אומר לי, ידענו שיש משהו, אבל אסור להיכנס לפחדים כאלה, חייבים לשדר שמחה בבית. ושמעתי את זה, וכבר נרגעתי, ואני ממשיך, אני מגיע לבית, לוקח את הפלאפון, לוקח את הכובע הזיהוי שלי, של אבי, אני לוקח, שם אותו בכיס, ואני יוצא בחזרה לרחוב התמר. שם אני כבר מבין שרוני נהרג, אני מגיע ליד הבית של ביליה, אני רואה שם מגבניקים ככה מחוץ לבית, מחופרים, אני מגיע אליהם, אומר להם, מה, יש פה משהו? אמרו לי, אולי יש מחבל בתוך הבית. אמרתם, אז בואו ניכנס, אנחנו פה כוח, בואו ניכנס.
אמרו לי, שנייה, נעשה ירי גירוי, זה ירי כזה שאתה יורה למקום ולראות אם יש תגובה. אני בזמן הזה, הם יורים את הירי גירוי שלהם, אני עולה כבר לגג של השכן, של משפחת בוכניק, מטפס על הגג. איך שאני מטפס על הגג, אני רואה את כל משפחת בילי על הגג. עכשיו השעה רק 10:20, 10:30. הם שם מ7:30, 3 שעות, הם יושבים על הגג, כל המשפחה, 10 אנשים, והם רואים אותי פתאום עם כובע זיהוי, ואני צועק להם, בואו, בואו מהר, בואו מהר, מה אתם עושים שם? ואז הם אומרים לי, אריאל מת שם, אריאל מת על הגג, חל... אתם בואו, בואו מהר, בואו מהר, בואו מהר. ואני כבר מוריד אותם למטה, שם אותם בבית של משפחת בוכניק, עולה על הגג, ועכשיו אני כבר בבית, בגב שלהם, זה בחיטה 17, משפחת אלבז, אני כבר מבין שיש שם, היה קרבות שם עם 3 מחבלים, שהתבצרו ביחידת דיור, בגב הבית. האלה שרצחו את אריאל, והם רצחו גם כן את משה אוחיון ואת הבן שלו, שהסתתרו שם מאחורי הבית, איך שהם הלכו לאחורה, ראו שם את משה אוחיון והבן שלו, ורצחו גם אותם, והם נכנסו לבית של, של אלבז, ושם הקרבות עם שוטרים, גם שם רצחו עוד מישהו, והם עכשיו מתבצרים בתוך הבית. בזמן שאני הגעתי בדיעבד, כבר 2 היו מתים, נשאר רק אחד. אחרי איזה 15 שאני על הגג, אני פתאום שומע מתוך המבנה שם, צועק, הלו, בערבית, כאילו, הלו, במבטא ערבי. אני צועק לו בערבית, שו, מה? הוא אומר לי, ג'בל מקמון ואחד בטרק ערבי, תביא לי מישהו שמדבר ערבית. אז אני צועק, כולם, שקט, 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 כולם באמת היו בשקט, מלא כוחות, בגגות, בחצרות, שקט, כולם היו בשקט. אני בא צועק לו, אני בטרק ערבי, אני מדבר ערבית. אז הוא צועק לי, אני וואנה ג'ט, אני רוצה לצאת. אני צועק לו, ארפע עדה כעת לברה שוויה שוויה, תרים ידיים וצא בחוץ לאט לאט. הוא אומר לי, טייב. אמרתי לו, פיש אמסטש, פיש קלאץ', בלי M16, בלי קלאץ'. הוא אומר לי, בסדר, טייב. אני כבר בזמן הזה מהגג של בוכניק, אני עובר לגג של המבנה הזה, אני עומד ממש על הפתח, איך שהוא יוצא, אני רואה אותו יוצא, עם ידיים למעלה, בלי חולצה, יוצא ככה. אני כבר קולט את החבר'ה שלי מקדימה, כבר משפרים, כבר, הם לא מאחר מחסה, הם משפרים, הם כבר עומדים מולו, אני עכשיו מעליו, ועכשיו אני קולט את הכל, אני רואה, אני מעליו. ואז אני רואה אותו שהוא יוצא, אני רואה אותו שהוא גורר משהו ברגל. עכשיו אני מסתכל ככה מעליו, אני קולט, אני רואה בן אדם גורר איתו מטען, כנראה הוא רצה שיבואו לעצור אותו, ויפיל את המטען. אני בזמן הזה כבר מכוון לו לראש, בם בם, 2 כדורים, החבר'ה מקדימה, החבר'ה... חבר'ה מקדימה יורים עליו עוד איזה מתח של ירי, זה 7 קנים, מתח של ירי, אני 0.5 מטר מעליו, תבינו, אני מעליו, וכל הכדורים פוגעים מתחת, צ'ו צ'ו, עולים לי ריקושטים, אני קופץ על הגג, ואני זוכר את זה, זוכל לחוצה, זוכל אחורה, והכדורים שורקים לידי גם כן, ונתזים, אני בתוך ענן אבק, אני צועק להם, חדל, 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 הם מפסיקים לראות, אני נעמד, אני אומר להם, מה יש לכם, אני פה, אתם לא רואים אותי, מה אתם? ואז אמרו לי, אתה בסדר? אני בודק את עצמי, כלום. ירדתי לשם, עוד צריקות ביום. באותו יום אני חזרתי לבית רק באיזה 2 בלילה. חזרתי ב5, החלפתי את הבגדים, ועליתי על בגידי משטרה, והמשכתי להיות בחוץ. שומע לכם שכאילו בדיעבד זה נגמר. נשאר רק הבית של רחל, ששם הימם, ב-2:45 לפנות בוקר, חיסלו את 5 מחבלים. תיאורטית, כאילו, בדיעבד נגמר הכל, אבל עדיין, כשאתה נכנס לסריקות בבתים, אתה נכנס בלחימה, אתה נכנס בפחד, אתה לא יודע אם הוא יש שם מחבל. אז עדיין נלחמנו עד השעה 2 לפנות בוקר, ואז אני חוזר לבית. וברוך השם, באותו יום נעשו לי 6 ניסים, שאיך אומרים, אפשר להגיד מעל הטבע, כי אם היו לוקחים את זה, והוא במעבדה, היו רואים את הבליסטיקה של הכדורים, והיו מצליחים להוכיח שזה בליסטיקה. אבל זה הנפלאות של הקדוש ברוך הוא, שהוא מכניס את הניסים בטבע, וזה הגדולה. אני אחרי זה, אני הגעתי גם כן לברוקלין, הלכתי להגיד תודה לרבי, טסתי לברוקלין. תמיד, תמיד היה לי אהבה לחסידות חב"ד, עד פסח. לפסח אני מעדיף להתרחק, אבל... אבל לפני פסח, אחרי פסח, אני חולה על חסידות חב"ד. ואיך שחזרתי מברוקלין, הרב ברדוגו תופס אותי, בוא, התוועדות, היית בברוקלין. אמרתי, מה זה אומר? תבוא אליי 6 בערב, אני אסביר לך מה זה. עשינו אצלו שבת, והוא הסביר לי שכל אחד שחוזר מברוקלין צריך לספר מה היה. ובאמת עשיתי שם, הייתי בניו יורק, בניו ג'רזי, בבתי חב"ד שם, במיאמי, ונפגשתי שם עם רבנים שם של הבתי חב"ד והקהילות. עשיתי שם מלא הרצאות. סיפרתי להם את זה.
אנחנו נגיע ליום הזה, החשוב הזה, ליום שאנחנו באים לפה לתקס עצה, איך אנחנו אמורים לשפר, ואיך אנחנו אמורים לחזק, ואיך אנחנו מביאים את המשיח עכשיו. אז כמו שהרבי אומר, עשו כל אשר ביכולתכם. אז כשאתה יוצא מקדח, במסירות נפש, השם יהיה בעדך. וזה מה שקרה, זה לא רק אני, זה כל האנשים שם שיצאו במסירות נפש. אין לי. הם עם נשקים, רימונים, מטענים, נשקים ארוכים, טילים. אתה עם אקדח, 15 כדורים ביד, אקדח, זה כמו דוד וגוליאת, זה כמו מקלעה עם חרב. זה כמו מחט מול חרב, זה ברמה כזאת. אתם צריכים להבין, זה משהו מטורף. ועדיין אתה יוצא עם כל מה שיש לך. אז אם יש לי איזה חסידות באופקים, ואין לנו כסף, אבל יש קצת, אבל עם הקצת הזה, ותעשה אותו עד הסוף, ותיתן הרבה הרבה הרבה, יגיע לך הברכה. ואני אגיד לכם, באותו יום אני הרגשתי שאלוהים נגע בי. אלוהים נגע בי באותו יום, ושמר עליי באותו יום, והמסר פה זה שכל אחד, כל אחד ממכם, כל אחד וכבודו מונח איפה שהוא עושה את הפעילות שלו ואיפה הוא עושה את החסדים שלו, כל אחד יש את היכולת לפעול עם מה שיש לו ביד. וזה מה שהיה לי, היה לי את האקדח ופעלתי איתו, אנשים אחרים גם כן, היה שם בחור שנפטר, יונתן אלעזרי, יצא עם סכין. רועי חיים גורי, חייל, היה בחופשה, היה בלי הנשק, יצא עם שתי סלעים, אבנים, אח שלו נרצח לידו, והוא המשיך להילחם, זרק עליהם אבנים, וגם הוא נרצח, שתי אחים. אנשים עם סיפורים מדהימים, מה שהיה לו ביד הוא נלחם, במסירות נפש. אז המטרה שלנו פה, זה עם כל מה שיש לך, תתחיל, תן את הצעד הראשון, אני מבטיח, וזה לא רק אני מבטיח, זה הרבי יבטיח, שהכל, הכל הצליח. אחרי 4 ימים, ימים קשים של הלוויות, של משפחות שכולות, של זה, ימים קשים, שחורים, אני פתאום מקבל טלפון. הלו, מי זה? זה איתמר? אמרתי לו, כן, מי זה? אמרתי, מה שלומך אחי? זה דניס. תו, דניס, אתה חי? אמר לי, כן. אמרתי, אתה זוכר? בטח אני זוכר, תודה רבה לך, ומה ש... היום אני בקשר טוב עם דניס, הוא שכן, גר שתי רחובות לידי. וברוך השם, לפני שבועיים הוא יצא מהבית חולים, עכשיו הוא נוסע לשיקום יום אחרי השתלה מאוד רצינית בירך, אבל ברוך השם, יש לו שתי ילדים, אישה, וחזר לבית שלו, ברוך השם. ההצעה שלי גם כן, לכל אחד... ויתרו עליו. אני הייתי שליח. אני הייתי שליח. ואני אגיד לכם, הרבה שאלו אותי, מה הזכות? מה עשית שככה שמר עליך? אני לא יודע. אבל אני אמרתי, איתמר, מה שאתה עושה עד עכשיו, בכל דבר תעלה קצת. בכל דבר תעלה קצת. הרב אומר לי, לפסח צריך לאסוף מצות? הרב, עליי. מה אתה רוצה? קיבלת. הכל... כל דבר קצת, לעלות בעוד קצת, בעוד קצת. ואני אומר לכם אישית, אני רואה בזה ברכה. ברכה גם אחרי. אני שמעתי את הרב דיבר פה, אריאל מדר, הרב אריאל מדר שדיבר פה, שהוא אמר לעשות את הפעולות מתוך אהבת ישראל. זה כל כך קישר לי את הדברים שעברנו שם, שאנשים יצאו לשם להילחם במסירות נפש תוך כדי אהבת ישראל. מה לי ולשכנים שם, שגרים שם, המבוגרים האלה? אני לא הכרתי אותם. אבל יצאתי לשם במסירות נפש להציל אותם. וזה המסר שכל אחד מכם פה צריך להסתכל עליו. כשאתה רואה יהודי שנופל, זה המסר שלך לבוא ולהרים אותו בכל מקום בעולם. וזה מה שאני אוהב בחב"ד. הוא רואה בך ניצוץ של יהודי, אתה יהודי, מה אתה... רסטות לו, אתה יהודי, מה אתה לא מבין מה זה? ותמשיכו עם המעשים האלה. זה מעשים שכל כך מחזקים. אז לעשות את הפעולות האלה מתוך אהבת ישראל, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. תודה רבה.